ב-2011 צוות של ערוץ 2 הגיע לתוכנית 360 מעלות לכפר נבי סלח, היכן שצילמתי הפגנות. הייתה אישה אחת במהלך ההפגנה שמתוך תסכול זרקה איזה אבן, לא בכיוון של אף אחד אבל כללי, אז הראו את זה שוב ושוב, והראו הרבה תמונות ארכיון של אנשים זורקים אבנים שלא היו קשורים למה שקרה אותו יום. באותו יום זה היה המקרה היחיד. והראו אנשים מנגנים גיטרה אחד לשני, חיילים, מג"בניקים. אבל דברים שלא הראו זה האופן שעצרו אנשים והאופן שפיזרו את האנשים עם הבואש ושפוצים הבואש על בתים. המרכז של התמונה בעצם מחוץ לתמונה, כמו בהרבה תמונות אחרות, והציור עוסק באנשים שמביטים על התמונה, מביטים על מה שקורה. אבל כל העניין הזה של הצוות, צוות הצילום שבא לזכור, זה עניין אותי בתור תופעה, בגלל שבעצם מה שאנחנו רואים בטלוויזיה מאוד מאוד מסוגנן. מישהו פה נפצע בסוף הווידאו ופשוט כיסו את כל האזור בגז. רדפתי אחרי איזה צלם שחשבתי שידע מה עושים, אבל הוא עלה על הגג, אז התקענו על הגג בתוך הגג. כמה אנשים ניסו ללכת מסביב לכיוון החיילים ואז ירו עלינו וברחנו, תכף זה קורה. טוב, זה עבודה מזכרונות, מ-73, והייתי שם וזה קרה, וכאילו סיפור ארוך, ומחקתי את כל המילים הצבאיות, בעניין של צנזורה, בעניין של מחיקה, וכאילו כל מילה שהיא צבאית, כמו קצינים, רקם, מטרות, וכולי, דרגות וכולי וכולי, מחקתי, ויכול להיות שמחקתי עוד כמה אחר כך בשביל הקומפוזיציה. עשי לי כמה ציורים שמין נוף מצויר, שאני במקום לצייר את הבית והמים והאבן והעץ, כותב את המילים. וזה כמו ציור נוף קטן. של יפו אולי. הציורים האלה עשיתי לפי צילומים של מיקי קרצמן, שהוא צילם ב-95 אני חושב, אחרי שאריאל שרון עלה על הר הבית, היה התנגשויות בין שוטרים פלסטינים וחיילים ישראלים ברמאללה. ומיקי קרצמן ודד רפאלי הלכו לצלם מהצד הפלסטיני, ויצא להם סדרה מאוד יפה של צילומים, זזי, ומיקי נתן לי להשתמש בצילומים האלה. פה רואים את הבן אדם שיורה, פה רואים אחרי שהוא נפצע באופן אנוש, העלו אותו לבמה לטפל בו. השתמשתי הרבה בכיתוב Let's have another war, שזה משהו שקורה פה בגלים, שיש תקופה שהכל יציב ושקט פחות או יותר, ואז יש הרגשה של נו, מתי יהיה פה משהו, מתי עוד פעם יקרה משהו, כמו עכשיו, ואנחנו לא יכולים לשתוק איך מתנהגים איתם, אנחנו חייבים להראות להם. עכשיו, יש משהו אבסורדי כמובן בלעשות ציורים, חפצי נוי שנמכרים על נושאים כאלה, על חומרים כאלה. ועסקתי בעבודת האלה גם בזה, עשיתי צמחי בית, דברים של נוי, עם אותו כיתוב.
אז הסדרה עוסקת בשני הדברים האלה. לפני כמה שנים הייתה בחורה בשם עדן אברג'יל שצילמה את עצמה בפייסבוק עם הצירים, עם הציר פלסטיני, עם עיניים מכוסות וזיקים. ובעקבות זה היו מחאות שונות. ובכפר בילעין, איפה שצילמתי, אנשים התחפשו לעצורים, שמו פלנלית על העיניים ושמו זיקים, והלכו והתיישבו לפני החיילים. לפני השאר, ואלה שתפו פעולה בעל כוחם. מישהו זרק אבן על אחד החיילים, והכל התפזר וגררו את את האנשים המחופשים עם הפלנלית על העיניים ועם הזיקונים, גררו אותם לג'יפים. גם אותי עקבו. המשחק הופך לאמיתי, המדומה והממשי, התיאטרון והמציאות, כאילו. זה מצא חן בעיניי בתור נושא. ופה בעצם אתה רואה את הצלמים עומדים בצד וכל המציאות המבוימת הזה, ואחרי רגע זה הופך לכמו מציאות. אני לא מאמין שיש שני צדדים, אני חושב שיש רק צד אחד והצד של כולנו.